זוהר הקדוש, דף היום אישור השקפה, אנחנו עומדים בספר דצניות העמודים למד למד א'. למדנו בשיעור הקודם שבני האלוהים ראו את בנות האדם ולקחו מבנות האדם, וסיפר לנו ששלמה המלך, שכתוב אצלו, ובאו שתיים נשים זונות אל המלך. למה? כי ראו כי חוכמת אלוקים בקרבו. הם באו אליו ורצו שישפוט ביניהם. ואחת הביאה את הבן המת ואת הבן החי. וכל אחד אומרת, הבן החי הוא שלי. שלמה המלך פוסק ביניהם, אומר להם, נחתור את הבן החי, כל אחד יקבל חצי. זאת שהבן שייך לה, היא אומרת, עדיף תיתן לה את הבן החי, ואני מוותרת עליו. בזה ידע שהוא הבן שלה. ודווקא זאת שהבן שלה הוא הבן המת, ותחצה אותו, זה בסדר. כי לא אכפת לה שגם הוא ימות. וזה כמובן רק משל. לבית נשים, שאחת מהם כבר הייתה מתוקנת, והיא נקראת רחב, רחב הזונה, היא התקנה על ידי יהושע, שזה תיקון שנעשה כבר מצד אחד הרצונות, שהוא קו ימין שלנו. אבל קו שמאל, של ה... נשים לא תוקן, שזו ההשתוקקות העצמית הגדולה של כל אחד מאיתנו, שהיא הפרטיות של כל אחד מאיתנו. ולעיתים לא אכפת לפרטיות הזאת גם לבגוד בבחינת ההשפעה. ומכיוון שיש בן חי, והבן הזה שהוא צד של זירנפי, צד של קדושה, אז לא אכפת לאותו צד שבנו, שמשתוקק רק לעצמו, גם לבגוד בקדושה. לא אכפת לו שהבן הזה, החי, שכבר הגעת לדברים מסוימים, ייעלמו לך. למה? כי ההשתוקקות העצמית גוברת על הכל. מה הדרך לתקן? איך תיקן יהושע? על ידי שני מרגלים שהלכו חרש, דיינו רק בנקודה הפנימית אפשר לתקן. אם מנסים לתקן רק בחיצוניות, התיקון לא מתקיים. לכן אומר לנו שיהושע שלח שניים אנשים מרגלים חרש לאמור. זה נקרא למשוך את האור ממטה למעלה. יש שני מלאכים שנקראים עזה ועזאל. ששני המלאכים הללו, הם היו מלאכים טובים. אבל כשברו את האדם, כתוב נעשה אדם. מה זה נעשה? מה הקדוש ברוך הוא למלאכים? נעשה אדם ביחד. שהוא יהיה בנוי מעליונים ותחתונים.